היום אנחנו שואלים שאלה לסוכות, כיצד ייתכן ששני בני אדם יושבים בסוכה תחת אותו הסכך, אבל לגבי אחד מהם הסוכה כשרה, לגבי השני הסוכה פסולה. הם יושבים ביחד תחת אותו סכך באותה סוכה, אבל לגבי אחד הסוכה פסולה, לגבי השני הסוכה תהיה כשרה. נשמח לשמוע את התשובה מהתלמידי חכמים שצופים בשיעורינו.